אם הייתי יכול לדבר, הייתי מספר לכם שבהתחלה ההורים שלי לא הסכימו לקבל את זה. הם הרגישו שהשמיים נפלו עליהם. אם הייתי יכולה לדבר, הייתי מספרת לכם שהכי קשה לי ברגעים שאני מאבדת בהם שליטה. הייתי מספר לכם שאני צריך עזרה בהכל, להתלבש ולאכול, אני לא יכול לעשות שום דבר לבד. אם הייתי יכולה לדבר, הייתי מספרת לכם שלפעמים ממש קשה לי להירדם בלילה. אבא ואמא מאכילים אותי ודואגים לי, ועד היום לא הצלחתי להגיד להם תודה. הייתי מספר שאני ילד שמח שקשוב לקולות ורעשים של ציפורים. שאני אוהבת בגדים ונעליים, ולהיות תמיד מתוקתקת ומסודרת. שאני אוהב מים, בריכה ולשמוע מוזיקה. ואני אוהבת טיולים ואת בנות השירות החמודות. הייתי מספר שכל הכוחות הנפשיים של אבא ואמא מושקעים בי. וגם אני הייתי רוצה מקום משלי. אם הייתי יכולה לדבר, הייתי מספרת לכם שיש לנו חלום. יש לנו חלום שיהיה לנו בית. בית משלנו, עם עוד חבר'ה, מיוחדים כמונו. אם הייתי יכולה לדבר, הייתי מספרת לכם על עמותת בלב רעננה, שעושים הכל, ממש הכל, כדי שהבית שלנו יקום במהרה. היינו מספרים לכם שלמרות שיש כבר את כל האישורים, בלי העזרה שלכם, העמותה לא תצליח לבנות את הבית שלנו. אבל אני לא באמת יכולה לדבר. וגם אני לא. ואני לא. ואני לא. ואנחנו לא. אז מה שנשאר לנו לעשות זה לקוות שהסרטון הזה ריגש אתכם, ושאתם רוצים לקחת חלק ולעזור לנו לבנות את הבית שלנו בלב רעננה. אם הייתי יכולה לדבר, הייתי אומרת לכם תודה.